אחד האומנים הישראלים שהתארחו בפסטיבל הזה הוא גרי אקשטיין, והוא הקליט שיר מיוחד לכבוד הפסטיבל עם מרגלית צנעני. והנה גרי אקשטיין, כאן באולפן, בלוז ים המלח. עזבתי את הבית, את הקן המרופד. אמרת שאם אלך איתך תהי שלי לעד. אלייך היוקדות קדחו עמוק בסוריי, וכך הדת לפלולית של סיפרות חיי. עכשיו כמו תינוק גדול אני בוכה שוב בלי קול, בלוז ים המלח. חשבתי שאתה לא גבר רך רוחי מתרגל. טוב, לצערנו מרגלית צנעני לא בארץ, אז אנחנו מסתפקים בגרי ובפאה. אהלן גרי. אהלן, ערב טוב. ערב מצוין. תחבר את הדבר הזה. תחבר את הדבר הזה. חובר. נפלא. חובר, רגע, חובר, חובר. שלומך? תודה. אולי ספר לנו קודם מי, איזה אומנים ישראלים יהיו בפסטיבל הבלוז והנשמה בים המלח. בלוז והנשמה בים המלח. יהיו להקת ה-60s, שכוללים את שלמה חממי, מוטי דיכנה, יואל לרנר וחיים רומנו, שילבו, אנחנו נתארח בקצת, יצחק קלפטר, שלמה מזרחי ואני, שלושה גיטריסטים, בלוזניקים כאלה. אתם תנגנו כולכם ביחד או ש... לא, לצערי הרב, אולי נספיק לעשות איזה משהו, אבל הזמן קצר. גם מרגלית צנעני איתי, אני לא צריך לבוא להופיע שם. אתה לא תצטרך, אבל אולי. גרי, אתה בין האומנים היחידים בארץ שעוד מעט הקליט הראשון שלך, עם בלוז בית הקפה, ניסית להתמודד עם בלוז. ואני חושב שאתה איש לשאול אותו, האם יש בכלל דבר כזה בלוז ישראלי? או שזה רק חיקוי של משהו מחול? שאלה טובה. מה התשובה? אני מקווה שגם תהיה טובה. טוב, בלוז יצא, אנחנו יודעים, זאת הקוטנה באמריקה, עם כל העבדים ושורשים, roots. אבל גם בתור יהודים יש לנו הרבה סבל בהיסטוריה. יש לנו. עדיין. אני חושב שסך הכל בלוז הייתה פעם מוזיקה עממית, היום זה כבר לא מוזיקה עממית, זאת אומרת, זה עניין של ביטוי. כשאני מנגן בלוז אני מרגיש טוב, בקיצור. אתה צריך לנגן בלוז כאילו שאתה מרגיש רע. איך אתה מסביר את זה שמעט מאוד אנשים עושים בארץ בלוז? בלוז איטי, אולי ריתם עם בלוז כן, אבל בלוז... אולי זה גם עניין מסחרי, לא יודע. לא משתלם לעשות בלוז בארץ? לא משתלם לעשות בלוז בכלל, אני חושב. אם אתה מדבר על כסף, על מחירות, על דברים כאלה, בלוז זה דבר... טוב, זה כמו כל מוזיקה שיוצאת מהבטן, מהנשמה. לא כל כך משתלם. זאת אומרת... אם אתה תתרגם את זה למונחים שמסחרים, כמו שקוראים היום, כמו וידאו קליפים, מצעדי פזמונים, לא חושב שבלוז יתפוס מקום ראשון מצד פזמונים. גרי, אם תקשיב היטב, אז תשמע מהבתים עולה אותה שאלה, איפה גרי אקשטיין היה כל השנים האלה ומה הוא עשה? זו ההזדמנות ליישר את ההדור הזה. שמעתי את זה עולה מאיזה בית, מהבית שלי. אני התעסקתי בכל מיני הפקות, עבדתי עם זמרים, אני נכנסתי לעניינים טכניים של, כמו נאמר, הפקות מוזיקליות, טכנאות, אולפן, סאונד, דברים האלה שלפעמים רואים בקליפים. לנגן גיטרה לאומנים שונים. גיטרת על השירה. לא, חס וחלילה, לא, היה לי... זה קרה מקרה כזה שאני שרתי יותר מדי בהופעות והצטרדתי. וצמחה לי איזה יבלת על המיתר, שזה דבר שקורה להרבה זמרים, אני מהפחד ביררתי את העניין הזה. זה קרה לי, אילנית, קרה לי יורם גאון, שאלתי אותם. אבל זה, אתה צריך חצי שנה של הפסקה, לא לשיר ודברים כאלה. ובאותו זמן גם הייתי בעניין של אולפנים, אמרתי כבר נשאר, זה טוב, זה ממוזג וזה. ואתה מתכוון לעשות איזה קאמבק, או שנוח לך בכיסא הטכנאי? מאוד נוח בכיסא הטכנאי, אבל גם קאמבק זה מילה נורא גדולה. כן. לא עושה קאמבק. אני מבין שבכל זאת אתה חוזר. אבל כן, אני עושה הופעות. התחלת שוב להופיע. כן. ותקליט חדש בדרך, שאני עובד עליו. כזה, בוא נאמר, איזי. לאט לאט אוספים את העניינים, מגבשים את זה.
לא פרשת בכל אופן. אי אפשר לפרוש במוזיקה, זה, או שהמוזיקה תפרוש ממך, אבל זה, זה תחביב, זה היה תחביב, זה יישאר תחביב. זה מה שאני יכול להגיד על זה בקצרה, אי אפשר לפרוש מזה, זה לא מקצוע, זה תחביב. אנחנו מאחלים לך הרבה הצלחה עם התקליט החדש, שיבוא. אם בראשך אתה יכול להישאר איתנו. כן, ומאחר שאין לנו משהו. אנחנו מפרינים על הגיטרה. יאללה. מאחר שאין לנו שום קליפ חדש שלך, כי לא עשית עוד שום דבר חדש, אז נראה משהו מתוך התקליט האחרון בינתיים שהוצאת, לפני כמה שנים זה היה? שלוש וחצי שנים. שיר שנקרא כמו אתמול, אולי שם סמלי. סמלי מאוד.